זה פקודת צ'אמפר. בסדר? זה אח של הפילט. צ'אמפר. בסדר? צ'אמפר, בשונה מהפילט, לא מייצר לנו רדיוס בין הקווים, אלא מייצר לנו איזשהו כיתום. בסדר? כיתום בזווית. איך זה עובד? בסדר? הקיצור הוא... לא. לא. אני רואה שגם פה הקיצור שונה. צ'אם. בסדר? צ'אם פר. בסדר? צ'אם. צ'אם. צ'אם צ'אם. בסדר? זו פקודה שהיא פחות שימושית למעשה, אבל כדאי להכיר אותה. צ'אם בעצם מוגדרת באמצעות שני מרחקים למעשה. בסדר? בואו נראה רק איך זה עובד לפני כן. בסדר? כרגע הזווית, בעצם המרחקים מוגדרים לי כאפס, אז לא קורה לי כלום, נכון? ברגע שאני בוחר את הפקודה, תראו שהוא אומר לי, תבחר את האלמנט הראשון, או תיתן לי distance או angle. בסדר? אני יכול להשתמש או במרחקים, או בזווית. בסדר? ברגע שאני בוחר מרחקים, אז הוא שואל מה המרחק הראשון שאתה רוצה ממנו לתפוס. בסדר? תכף אתם תראו איך זה עובד. בואו ניתן נגיד נקודה 2. ועכשיו הוא שואל אותי מה המרחק השני שאתם רוצים לתת. אז אתם רואים שברירת המחדל שלו היא כבר לתת אותו מרחק כמו שהזנתי. בסדר? אתם רואים שהוא כבר גם קלט את נקודה 2. אז אני עושה גם נקודה 2. ועכשיו אני הולך לשני הקווים ומקבל איזשהו כיתום. בסדר? אתם רואים אותו? זה כיתום שהוא בעצם לקח 20 סנטימטר מהפינה כלפי פנים. ו-20 סנטימטר מהפינה הזאת כלפי פנים. מה? 20 סנטימטר, כן. כי היחידות פה מוגדרים למטרים. נכון, אדר? היחידות פה במטרים. אז בגלל זה. בסדר? עוד פעם. שם, אני צריך להזין לו את הדיסטנס. הדיסטנס, בוא נשאר אותו להגיד על 2 על 2, ועל אז, טוב, במקרה הזה זה לא רלוונטי, אבל אם אני אלך לפה, בסדר? תשימו לב שהוא בעצם לוקח 20 סנטימטר מכל אחד מהקווים, ובעצם יצר איזשהו כיתום. בסדר? אז אפשר לעשות את זה באופן ידני, נכון? היית יכולים לעשות את זה פשוט לקחת קו, לעשות פה נקודה 2, ואז מפה נקודה 2, בסדר? ואז ככה, בסדר? ואפשר עם הצ'אם. רגע. בסדר? ואז הוא עושה את זה כבר בצורה נקייה.